צריכה סכום של 250,000 השלמה להון עצמי לרכישת דירה, מה עדיף, משכנתא או הלוואה מקרן השתלמות? אז זה נורא תלוי במטרת העסקה, איך העסקה הולכת להיראות. אם אני רוצה לקנות דירה לטווח ארוך, לקנות דירה ולשכוח ממנה, וליהנות משכר הדירה, ליהנות מתזרים, משכנתא היא הפתרון האידיאלי, בגלל שאני יכול לפרוס להמון שנים את ההלוואה. עד 30 שנים אני יכול לפרוס את המשכנתא. מה שאומר שכל חודש אני אחזיר באופן יחסי קצת כסף לבנק, ושכר דירה בהחלט יכול לכסות את זה. בנוסף, הריבית תהיה טובה יותר, הריבית הממוצעת במשכנתא תהיה טובה יותר מהריבית על הלוואה לקרן השתלמות, מה שאומר שלטווח ארוך אני אחסוך הרבה כסף. לעומת זאת, אם המטרה שלי עסקת פליפ, עסקת אקזיט, טווח קצר, הלוואה על קרן ההשתלמות תהיה פתרון הרבה יותר טוב. למה? קודם כל, אני מקבל את הכסף מהר, בלי עלויות הקמה, בלי שמאי, בלי פתיחת תיק. וכשאני אמכור את הדירה בעוד שנה, שנתיים, לא יהיה לי עמלת פירעון מוקדם, מה שכנראה כן יהיה לי במשכנתא. ולכן עסקאות קצרות, הלוואה על קרן השתלמות, עסקאות לטווח ארוך, משכנתא.